זה חייב לזה, זה נראה לי, אוי, תראי על ה... תביא מצלם אותו, אני חייב מצלם אותו, את הייצור המיוחד הזה. הוא ברח לנו, הוא רואה את ה... הוא רואה את הפלאשים, הוא כוח. הוא לא הפלאשי, כנראה יש לו בעיה עם המקצוע. הוא לא הפלאשי. הנה, אני יושב שם... איך אתה לא עושים עלינו? מה? אין עניין איתנו, מה יש לי? הוא מסריט אותך. היי. זה חוק טבעי, סליחה. כן, אני. הברבורים שלך בבית יראו את התמונות שהתלהבו.
fix all that, you know. No, she don't need any room more. Ja, ja.
Na broka za to. To by bavit tak. Tam kanál je. Tak to. Bude to zajímavé. Nervní. Co mi borůvka tam máte? To je hovna. A ona. Jsem si borůvky. Oh.